שלום יוליה. שלום. מה שלומך? בסדר. בואי נתחיל בעצם מצפון אמריקה. רוב עונת 2012, עד בעצם שהגעת לצפון אמריקה, היה קצת דשדוש, לא היו הצלחות מיוחדות. הגעת לארצות הברית, ופתאום, כמו שאומרים, התפוצצת לסבב, חצי גמר עם גמרים, זכית בטורניר 50,000. מה הוביל להצלחה הזאת? אני חושבת שלמרות שחצי שנה הראשונה לא הייתה מדהימה בשבילי, אתה יודע, אני צריכתי יותר מדי מספקים וגם שלי ירד. כן, עבדתי מאוד קשה על הטניס שלי ובין התחרויות, ואתה יודע, עשית את הכי טוב שאני יכולה. אני חושבת שזה פשוט התחבר לי בארצות הברית. שומעים? זה מאוד חבר לי בארצות הברית, ואתה יודע, עם הניצחונות גם בא הביטחון, וכל תחרות זה נהיה יותר ויותר. אתה יודע, בהתחלה זה היה... בהתחלה קיבלתי ביטחון רק מהמשחקים הראשונים, אתה יודע, בתחרות הראשונה, ולאט לאט זה נבנה. ואתה יודע, אני בסך הכל ממש שמחה עם הקיץ שהיה לי. יכול להיות טיפה יותר טוב, אבל עדיין, אתה יודע, הייתה תקופה ממש טובה. משם בעצם המשכת ל-US Open. תוכל לספר לנו מה ההבדל בין טורניר כמו ה-US Open לטורנירים אחרים? מה שגרת היום בטורניר בסדר גודל כזה? שגרת היום בדרך כלל, אתה יודע, היא פחות או יותר אותו דבר, זאת אומרת, עושה את אותם דברים לפני המשחקים, בין האימונים, אבל מן הסתם היחס לשחקנים הוא אחר, זה אירוע ענק, זה הפנינג מאוד גדול בניו יורק. זה גם המון שחקנים, אתה יודע, זה לא כמו בתחרות אחרות, שזה בדרך כלל, אתה יודע, בדרך כלל זה גם רק נשים, אין הרבה תחרות שהן ביחד עם גברים. זה המון שחקנים, זה המון אנשים שעובדים בתחרות, זה גם מקום ענק, אז זה משהו מדהים, זה חוויה מדהימה. הגעת לסיבוב המוקדמות השלישי והאחרון, את עומדת בפני נקודת משחק, מה עובר לך בראש? הייתי לחוצה, אני לא אגיד שלא. זה מצחיק כי בנקודה האחרונה היא קטינט. אתה יודע, זה מרגש, אבל הרגשתי הרבה יותר מוכנה פעם, גם בראש, גם מבחינת טניס. אני משחק בבית הגמר, ידעתי שאני אשאר לשם, שאין שום סיבה שאני לא אהיה שם. לא יודעת, התרגשתי, אבל אני חושבת שכן התמודדתי עם זה טוב. פתחת את המשחק. כן. ועכשיו סיימת את המוקדמות, את יודעת שמשחק הבא יש לך את ינינה ויקמאייר, מדורגת 25 בטורניר, הגיע ב-2009 לחצי גמר. מה אז עובר לך בראש? שום דבר מיוחד, אתה יודע, זה מן הסתם הגרלה קשה, אבל לא באתי למשחק וואי, איזה באסה, באתי להפך, איזה כיף, ואתה יודע, ומצגיד בעגלה הראשית, ונגיד שחקנית טובה, זה משחק טוב, הרגשתי גם בכושר טוב, האמת שהרגשתי שיכולתי לנצח, זאת אומרת, הראתי מהמשחק לא בוואי, אוקיי, עשיתי את שלי להפך קצת בבאסה, כאילו כן יכולתי לנצח, הרגשתי במשך המשחק שהיו לי הזדמנויות. לומדים כמו מכל הפסד, אתה יודע. והכי חשוב בשבילי היה שהרגשתי שאני כן יכולה לעשות ברמות האלה ושאני כן שייכת לשם. ראינו שבמהלך האליפות הייתה לך חבישה על הרגל? כן, האמת שרוב הקיץ זה היה, מהשבוע השלישי הייתה לי מנציה בברך, גם אני חושבת מרוב העומס והרבה משחקים ששיחקתי, ולא, היו לי ארבעה ימי הפסקה, והם היו ברצף שבועיים לפני US Open, אתה יודע, כאילו בין התחלות כמעט ולא היו לי הפסקות בגלל שהגעתי לשלבים מאוחרים, שזה טוב, אבל לא כל כך טוב לגוף שלי. הייתי גם על כדורים, והתחלתי לקחת את הכדורים רק שממש כבר... שזה כבר הגיע לשלב שממש לא יכולתי לזוז, אבל אתה יודע, זה טניס, אין מה לעשות, זה דברים שקורים, זאת אומרת, אתה משחק כל כך הרבה, וגם אני חושבת שזה גם, אתה יודע, עם הלחץ והכל, זה חלק מזה. אז עם אילו מסקנות בעצם יצאת מה-US Open? הכי חשוב מבחינתי זה לדעת שאני שייכת לשם, שאין שום סיבה שאני לא אתוקמה ושאני אהיה בבית מר, אתה יודע, בכל גרנדסלאם. למרות שהיא שחקנית 28 בעולם, אתה יודע,
מאוד מרשים, עדיין הרגשתי שהיו לי הזדמנויות במשחק. זה היה הכי חשוב מבחינתי, ברור שהטניס שלי השתפר, ואני חושבת שזה... אני צריכה לקחת בעיקר את הנקודה הזאת של שאני שייכת לה, אתה יודע, לדבר האמיתי, לתובנה, אתה יודע, לתחרות הכי גדולות. יצא לך כבר לדבר על זה שיש לך קשיים אימון. תספרי לנו בבקשה, איך זה בעצם לחיות כנתנאית אקטיבית, אבל במאייה השנייה, ללא מימון קבוע? האם יש דרכים אחרות שבעזרתן את משלימה הכנסה? למשל, שמענו, אנחנו יודעים שאמיר נסע להתחרות בליגה בארצות הברית, כי הוא אמר שזה אפיק הכנסה טוב לשחקנים שלא משחקים קבוע. כן, זה קשה, אתה יודע, מצד אחד לא בטופ 200 זה לא רע, אבל מצד שני הכסף הוא לא וואו. אין לך, אתה יודע, שחקנים טופ 100, יש להם את המינימום, אפילו את הסיור הראשון של הגרנסלאם, אם אתה מפסיד כל פעם סיור ראשון בגרנסלאם, עדיין יש לך איזה מינימום של $80,000 בשנה. זה קשה, איגוד הטניס עוזרים לי המון, כמה שהם יכולים, אתה יודע, ואני מודה להם על זה, אבל הם לא איגוד עשיר, הם לא, אתה יודע, איגוד צרפתי או אמריקאי שיש להם כל מה שהם רוצים. בעיקר מהפרייז מאני שלי, ואתה יודע, אנחנו כן מנסים לחפש ספונסרים ותמיכה, אבל כן, זה לא פשוט, והייתי הרבה לבד השנה, גם בחצי שנה הראשונה הייתי הרבה לבד בחול, שזה הכי קשה לי. בקיץ כן לירן ביתי, לירן ביתי לחודשיים בארצות הברית בקנדה, ואני חושבת שזה ממש עושה את ההבדל, אתה יודע, אפילו מישהו רואה את המשחק שלך ואתה יודע, יש לך להסתכל, הוא הלך, אתה יודע, הוא מן הסתם הולך לראות היריבות שלי לפני שאני משחקת נגדם, נותן הרבה יותר שקט וזמן ואתה יודע, להתרכז. אז רוב הזמן כשאת בחול את בעצם לבד, אין לך ליווי קבוע? לא, בחצי שנה הראשונה הייתי רק לבד. ובארצות הברית מי הצטרף אלייך? לירן קלינג, שהוא? שהוא המאמן שלי עכשיו ביחד עם אסף אינגבר, וכן, והוא ליווה אותי כל החודשיים בעצם. את רואה מצב שאם את ממשיכה, שאם את בעצם נאבקת מבחינה כלכלית, את מחליטה די, אני לא רוצה יותר, אני מתקדמת. אני לא רוצה לחשוב על זה, אתה יודע, מן הסתם, אבל זה כבר קרה בעבר, לא לפני הרבה זמן. אני רק רוצה לחשוב קדימה, ומן הסתם אם אני אצליח יותר, אז אתה יודע, זה יהיה יותר כסף. אבל כן, אם אני אהיה עוד 3 שנים 150 בעולם, לא יודעת כמה אני אמשיך עם זה. ציינת ברעיון קודם שאת עובדת בין היתר על הפן המנטלי במשחק שלך. איך את עושה את זה והאם את רואה את התוצאות בשטח? זה משהו בעיקר לתת לי את השקט לשחק, אתה יודע, בלי לחשוב על דברים אחרים יותר מדי. אני חושבת שאתה יודע, היו את התוצאות בקיץ הזה. זה לא איזה תרגילים מיוחדים שאני עושה, זה פשוט יותר באמת, באמת לתת לי את השקט שזה הכי חשוב, ובלי יותר מדי מחשבות, ורק אתה יודע לשחק את הטניס שלי. עכשיו, אומרים שמה שחשוב אצל טניסאים זה יציבות. יציבות שמתחלקת לשלושה חלקים, שזה בעצם לשחק ברמה גבוהה גם במהלך משחק מסוים, גם לאורך טורניר מסוים וגם לאורך סדרה מסוימת של טורניר. איפה נראה לך שאת עומדת מבחינת היציבות הזאת? אני חושבת שאתה לא יכול לשחק את הטניס הכי טוב שלך כל הזמן. אתה לא יכול לשחק טוב כל הזמן, אין מה לעשות, זה, אתה יודע, ככה זה. אני חושבת שזה גם ממש חשוב לדעת לנצח שאתה לא משחק טוב. אני חושבת שזה יותר חשוב מלדעת לנצח שאתה משחק טוב, שאתה משחק טוב הכל טוב, אתה יודע. כן חשוב להוציא את המשחקים שאתה משחק פחות טוב, אבל אני חושבת שזה יותר בקטע המנטלי, פחות בטניס, זאת אומרת, גם שיש לך ביטחון, גם שאתה לא משחק טוב, אתה בביטחון, אז אתה לא נלחץ כשאתה break one down, סרף שני. שזה מצב שהיית בו לא... שזה קרה לי, כן, הייתי 3-1 down בסט השלישי ב-US Open, בסיבוב הראשון של המוקדמות, וזה לא היה נראה טוב. בסט השני לא היה נראה טוב, הפסדתי המון גיימים ברצף. מה אמרת לעצמך? זה רק בא מהביטחון, זאת אומרת, אני לא...
גם משחקים אחרי זה הייתי breakpoint עם down, ואתה יודע, ושמתי סר ראשון בפנים וחזק, אבל כן, ברור שהיציבות זה חשוב, אבל אין מה לעשות, יש את ups and downs וזה יהיה. זה לא... או ש... ואם אין, אז אתה ג'וקוביץ'. קורה, הפסדת משחק. מה את עושה אחרי הפסדת? יש איזושהי ישיבה, הפקת לקחים, משהו? כן, ברור, תמיד, אחרי כל משחק. תלוי מתי, אתה יודע, תלוי במשחק, תלוי... אחרי כל משחק, גם אחרי שאני מנצחת, תמיד יש, אבל תלוי אחרי כמה זמן, תלוי איזה משחק. זאת אומרת, אם זה היה אחרי הגמר בשבוע הראשון, אז דיברנו כמעט מיד, כי אתה יודע, עוד יומיים יש לו תחרות, אין לך זמן לחכות כמה ימים. אבל בדרך כלל, אני לא מגיבה, אני מגיבה בסדר להפסדים, זאת אומרת, אני לא יחסת דיכאונות, אני לא מסגרת בחדר, זה חלק מזה, זה יהיה, אתה יודע, זה כמעט כל שבוע אתה מפסיד, יש מנצח אחד כל שבוע, אין מה לעשות. השאלה היא האם, נגיד אחרי משחק הזה שאת אומרת, אוקיי, מה שעשיתי זה א', הייתי צריכה לעשות ב'? כן, כן, ממש ככה. עשיתי את זה, לא הייתי צריכה לעשות את זה היום. לפעמים במשחק נגיד ריקמר לא הרגשתי טוב, הסרף שלי התפרק. הייתי קצת בלחץ וזה הדבר הראשון שנפגע אצלי. זה התפרק לגמרי, אבל זה לא היה טוב. אז אתה יודע, אז אני יכולה להגיד, כן, הסרף לא היה טוב, אבל זה לא שהסרף שלי לא טוב. זאת אומרת, הסרף שלי טוב, אתה יודע, אין מה לעשות פה יותר מדי, אני לא יכולה, אם אני אלך ברקי עכשיו שאתה מסרף, זה לא מה ש... זה לא מה שכאילו שפר את זה. אבל כן, ממש ככה, לירן אומר לי את הרוב, ברור שאני אומרת מה שאני חושבת, אבל לירן הוא אסף את הרוב, אני צריכה לעשות את זה, א' ב' ג' במקום. מה את חושבת, לדעתך, נקודת החולשה העיקרית במשחק שלך באופן כללי? מה היית רוצה לשפר? מבחינת טניס? כן. אני חושבת שאני צריכה לשפר את הריטרן שלי. אני חושבת ש... זה הקטע העיקרי, אני חושבת שהולך... יש יותר מדי נקודות פרי פוינטס שאני נותנת על זה. תמיד יש מה לשפר, זאת אומרת, אתה יודע, אני לא פדרר או סרינה וויליאמס, אז יש לו עוד המון דברים לעבוד עליהם, אבל אני חושבת שזה הדבר העיקרי. המון המון כושר, אני בכושר טוב, אני גם זזה טוב על המגרש, אבל עדיין, אתה יודע, תמיד אפשר להתחזק. אני חושבת שבסך הכל אני יכולה לעבוד על המון דברים, ואני אוהבת להתאמן. שיש לאן להתקדם. כן, זה תמיד זה טוב. התאמנת במשך זמן מה באקדמיה הצרפתית תחת השגחתה של מרטינה אינגיס. מה זה נתן לך? והאם את מתכוונת לחזור לשם לאימונים עתידיים? כן, אני מתכוונת לחזור לשם, והיא מדהימה, היא נותנת לי כל כך הרבה מוטיבציה, ואתה יודע, עשתה כל כך הרבה בקריירה שלה, ועדיין כשהיא משחקת, היא כל הזמן, אלף היא כל הזמן רוצה לשחק, היא לא רוצה רק לעמוד על המגרש ולהיא כל הזמן רוצה לשחק, זה מדהים בעיניי, אתה יודע, לא יודעת, עם הרבה ספורטאים הם ככה. אני אפילו לא פגשתי מישהו, אתה יודע, ספורטאי ברמה כזאת אישית. אז באמת, זה שהיא כל מה רוצה לשחק, זה נותן לי כל כך הרבה מוטיבציה, ואיך שהיא מדברת איתנו בגובה העיניים. היא יודעת בדיוק מה אנחנו מרגישים, כי אתה יודע, כי הייתה שם, כי היא שיחקה. אני מאוד אוהבת אותה גם, אתה יודע, אנחנו גם בקשר קצת כשאני לא שם, ובאמת חשבתי שהיא תבוא לסוף, אני הייתה אמורה לבוא, אבל בסוף היא לא באה. ויצא לך שגם שיחקת נגדה כמשחק אימון? כן, וניצחתי 6-4 בסט. זה הסט אחד. כן, שיחקנו סט. פעם אחת ניסעתי 6-4 בסט הראשון ששיחקנו, ואחרי כמה שבועות ניצחתי 6-4. אני משחק נגדה, אני משחקת לא איומה, היא גם אומרת לי, כל פעם שאנחנו עושות נקודות את משחקת ממש טוב, אז אולי אני צריכה לשים שיחה של הפנים שלה על הבנות שאני משחקת נגדה. אז ראינו בעצם השנה שאת יכולה לנצח את הטורנירים של הדרג הבינוני, 50,000 וכאלה טורנירים. את חושבת ש... יכולה כבר לעשות קצת מדרגה ולהתחרות באופן קבוע בטורנירי WTA?
כן, אני חושבת שכן. כמו שאמרתי, זה שהגשתי שאני שייכת לשם, כן, לתחרות הגדולות, זה ממש חשוב, ואני כן חושבת, ואני גם מתכוונת לסוף התחרות היותר גדולות בשנה הבאה. זה קצת אחר, אתה יודע, זה ממש כל משחק הוא משחק קשה וכל... אבל אני מוכנה לזה ואני ממש... זאת אומרת, בשביל זה אני חד, בשביל זה אני מתאמנת ובשביל זה אני עובד כל כך קשה, אז... זה מרגיש אותי. אז מה בעצם הטורנירים הבאים שלך? אני טסה למזרח. כמה תחרות יותר גדולות, כמה תחרות פחות גדולות. 100,000, 120,000, שתי תחרות של 125,000 ושתי תחרות של 25,000 שאני יודעת אם אני אשחק אותם או לא. תלוי במצב אחרי התחרויות הגדולות? כן, תלוי מה יהיה. ואיך את בעצם בוחרת את לוח הטורנירים שלך? מישהו מייעץ לך? את מחליטה לבד? כמובן, אני ואסף ביחד מחליטים. תלוי בתקופה, תלוי, אתה יודע, על איזה משטח. תלוי איך אני מרגישה, אתה יודע, אם אני כן צריכה נקודות ואני לא בכושר שיא, אז תחרויות יותר קטנות. אם עכשיו נגיד אני כן מרגישה טוב, אז כן תחרויות טיפה יותר גדולות. תלוי בתקופה גם. אז עכשיו אנחנו מבינים שאת מרגישה טוב, כי את הולכת לתחרויות גדולות. כן, עכשיו אני מרגישה טוב. יש שחקניות ושחקנים שעוברים לייצג מדינות אחרות כשמציעים להם תנאים טובים. ראינו את זה גם בסרב של הגברים וגם בסרב של הנשים. קרה שקיבלת הצעות כאלה? לא, וגם אם אני אקבל, אני לא חושבת שאני אעשה את זה. אני ממש גאה בלייצג את ישראל, אתה יודע, זה משהו מאוד מיוחד. יש רק עוד שחקנית אחת בסבב שאתה יודע, אני חושבת שזה מדהים. לא יודעת, אני נורא נהנית מזה, אתה יודע, אנשים תמיד, where are you from? I'm from Israel. Wow, really? Blah, blah, blah. אתה יודע, זה ממש, לא, אני ממש אוהבת את זה, ואני ממש אוהבת את המדינה, ובמיוחד, אתה יודע, בגבי הפדרציה, ולא, אני לא חושבת שהייתי יכולה לשחק בשביל מדינה אחרת. את מקבלת תגובות על בסרב כששומעים שהיית חיילת? כן, זה ממש מוזר לאנשים, כי את המדינה, ישראל זאת המדינה היחידה בעולם שבנות צריכות חייבות לעשות צבא? לא, אבל בין היחידות. לא, אבל בין היחידות. כן, זה ממש מוזר, אבל אתה יודע, אני שחקנית טניס, וזה לא שהייתי קרבית או משהו, אבל זה עדיין נורא מוזר להם. וכן, עשיתי טירונות והכל. כן, זה תמיד, תמיד מלא שואלים, ואני לא חושבת שיש מישהי בסרב שעשתה הצבא. חוץ משחר. חוץ ממני ממשחר, כן. אנחנו שומעים הרבה במהלך משחקים של שחר, ששדרנים מדברים על רוח הלחימה שלה כמשהו שבעצם נבנה מהשירות הצבאי שלה. את חושבת שהשירות הצבאי שלך, אני בספק. את חושבת שהשירות הצבאי שלך תרה משהו לטניס שלך? זה משהו מיוחד. אני לא יודעת אם זה אתה יודע תרם או לא תרם לטניס, אבל זה משהו אחר, זה משהו שעשיתי בחיים ואני לא אעשה. זאת אומרת, זה הייתה חוויה מדהימה. אני לא... אז אולי נתן לי פרופורציות מסוימות, אתה יודע, אנשים שכן, זאת אומרת, אם לא הייתי ספורטאית, מה הייתי עושה בצבא? זה מבגר. זה בטוח מבגר. אני לא יודעת אם זה בגר אותי אישית, כי אני לא ממש חוויתי את זה שנתיים, כמו שאנשים חווים את זה. אח שלי עכשיו בקרבי, והוא רק כמה חודשים, ואני כבר רואה אצלו כל מיני שינויים. אבל אתה יודע, זו הייתה חוויה מדהימה שאני ממש... אני ממש לא מבינה אנשים שיוצאים מהצבא, יותר מזה. אתה יודע, זה, אני חושב שזו הזדמנות מדהימה לכל, אתה יודע, לכל מי שחי בארץ. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו קצת, נושא קצת רציני. פרשה של דניס חזניות. הייתי רוצה לשמוע מה נקודת המבט שלך על כל מה שקרה. האם לדעתך היא התקבלה בנבחרת בצורה נכונה, או שאולי במבט לאחור דברים היו צריכים לעשות בדרך קצת שונה? אני אגיד לכם, אני אף פעם לא הגבתי לזה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל... אני רוצה להגיד שכל שנה יש צעירות בנבחרת. שנה שעברה לנו 3 בנות צעירות בנבחרת. לא שבחיים לא היו תלונות לבחוץ, בחיים לא היו תלונות בפנים, לא אחת לשנייה, לא למאמנים, לא לקפטן.
אנחנו בינינו, אני, שחר וקרן, חברות מאוד מאוד טובות, גם מחוץ לפדרציה, גם בפדרציה. כל מי שבא לנבחרת, אנחנו תמיד עושות לשיחה, אתה יודע, זה נורא, אני נורא ניבלתי שבאתי לנבחרת, אני מאוד חברמנית ומאוד מדברת, ואני ביום הראשון לא דיברתי, אני ממש, זה מלחיץ, אתה יודע, הבנות שהן פה ביחד ומכירות אחת השנייה. אמרנו לה, תקשיבי, אנחנו נורא פתוחות אחד עם השנייה, תבואי, תפתחי, תדברי, יש לך שאלות, כאילו, כל דבר, שלא יהיה לך אולי פדיחות בחוץ, מה ללבוש, מה להגיד, כאילו, אליי, לשחר, למי שאת רוצה. שחר גם מדהימה בנושא הזה, אתה יודע, כשאני באתי לנבחרת זה היה שחר, ציפי ואנה, ושחר הייתה הכי קרובה אליי בגיל. ואני לא יודעת, מן הסתם הדברים שאמרה לא היו נכונים, אתה יודע. עזוב, אני לא מדברת עליי, אני מדברת על שחר, שכל הקריירה שלה בנויה על הרצינות ועל הפוקוס ועל הלחימה ועל האדם הכי רציני בסבב, זאת אומרת, מן הסתם זה לא נכון. יצאנו אחרי התחרות, כן, כשלא היו לנו משחקים, אבל לא הסתרנו את זה. אנחנו הלכנו למקום שהיה שם מסיבה של ערוץ 5, זאת אומרת, אתה יודע, לא, אנחנו לא נזכיר את זה, אנחנו אחרי תחרות, ברור שכאילו נעשה מה שאנחנו רוצות. אני לא יודעת מאיפה זה בא, ואני מאחלת לה רק טוב, שתצליח, שת... יצא לכם לדבר אחרי זה? אני לא ראיתי אותה אחרי זה, אבל אין לי יותר מדי מה להגיד לה. אם יש לך בעיה כלשהי, תלכי לאיגוד, תגידי לקפטן, אבל... אני לא יודעת, אני... האמת, אני גם לא אכפת לי מה שאתה להגיד כל כך, אתה יודע, כאילו, אוקיי, אמרת דברים, מה ש... פשוט שאני... אני חושבת שאמרה שאני גואלית, אני חושבת שזה מה שהיה כתוב, שאמרה שאני גואלית. אני לא יודעת בכלל מה זה אומר. למישהו משהו נשמע מגעיל, למישהו אחר זה לא. אבל לא היה איזושהי, לא הייתה מריבה, לא היה איזה תקש. מעבר חד מנושא אחר. יש הרבה שחקנים שמפגינים על המגרש ומחוץ למגרש מונח שלו. בקבוקים, מאות... יש לי כמה. יש יותר למאמן שלי, לירן. אומייגאד, הוא הורג אותי עם זה. הוא יישב באותה פוזה כל המשחק אם אני מנצחת נקודה, וללירן יש. לי יש ממש מעט, אבל אני לא... אחת. לא, אבל אני לא... זה לא ממש כמו שנדל שמת בגוג בדיוק באותה פוזה, אבל אני לא... אני מנסה לפטר מהדברים האלה. כי יש דברים שאתה לא יכול לשלוט עליהם נגיד, ואני לא... אבל זה מרגיע. זה קצת מרגיע, אבל מה קורה עם... לא יודעת, יש כל דבר שאתה לא יכול לשלוט עליהם, נגיד לשלבות את הכיסא או דברים כאלה. היית ישר לך בכיסא, מה עכשיו תחשיבי על זה כל המשחק? כאילו, אני מנסה לי, פעם היה לי יותר, פעם היה, כשהייתי יותר קטנה, הוא היה לי מלא, הייתי עושה את אותם דברים לפני משחק. אם הייתי עושה משהו כאילו, משהו היה לא, הולך לא כמו שצריך, אין. אני אפסיד ואני חושב שהפסדתי בגלל זה, כאילו בדוק, אין מצב שהפסדתי בגלל משהו אחר. אני לא, אני מנסה לפטר מהדברים האלה, זה לא טוב. דיברנו הרבה על טניס, בואי נשים שני הטניס בצד. די, שיחקת, התאמנת, מה את עושה בשביל לנקות את הראש ולשכוח מהטניס? כשאני בארץ, אני מנסה כן לראות את החברות שיש לי, ואין הרבה. יש לי שלוש חברות. בגלל הטניס? כן, בגלל הטניס, לא יודעת, אני גם... אני חושבת שיכולים להיות טס, 10 חברים טובים. יש לי 3 חברות. אני כן מסערת עם החברות שלי, אבל אם זה אחרי ימים ארוכים של אימונים, אני לרוב בבית, אני בחדר שלי, עם המחשב. אם את נגיד במהלך תחרות... אם אני במהלך תחרות זה... אם יש לי יום חופש, אני כן מנסה ללכת נגיד באותה עיר ולעשות משהו, אבל בדרך כלל אני נורא יפה, ואתה יודע, זה מחשב, או הרבה פעמים גם יום חופש זה... נסיעות, או טיסה, או נסיע ברכבת, או יותר מעבר לתחות הבאה. אבל כן, אני לא... בתחרות בכלל, אני לא עושה. עכשיו, האמת שעכשיו היה לי 3 ימים בניו יורק, אחרי הסופן, אז כן, הלכתי וטיילתי, הלכתי המון, מן סתם, ושופינג, כאלה. אוקיי. חוץ משחר, יש לך חברות טובות בסבב?
כן. מישהי שאת יכולה לדבר איתה, לחלוף את החוויות. אני מדברת עם הרבה אנשים, כן, אתה יודע, מה קורה עם זה, אבל לא... אחרי המשחק בטח שלא. לא רוצה לדבר עם אף אחד. לא, כן, אבל אתה יודע, אני לא אספר לך, אני פגישה. אבל לא, לא, ממש, כן, בנות שאני גם בקשר איתן מחוץ לזה, גם בנות מהאקדמיה בצרפת, אתה יודע, כן, בקשר לפעמים פה ושם, אבל לא... לא חברויות של, אתה יודע, החברות הכי טובות. כי זאת סביבה כזאת תחרותית? כי לא רוצים לחשוף יותר מדי? זה דווקא לא, זה פחות... אין מה, זה הכל חשוף. אתה יודע הכל, כאילו, אתה יודע דברים על אנשים, אין מה לעשות. אתה יודע, אנחנו כל היום אחת עם השנייה. כל היום זה אותם אנשים הרבה בתחרויות. אבל זה מאוד תחרותי. אני דווקא פחות לוקחת את זה לקטע הזה. אני פחות מישהי מצליחה, זה מציק לי, ממש לא. אבל זה כל אחד גם בגלל שאנחנו טניסים, בגלל שזה ספורט אינדיבידואלי, נורא מוכה למילה. סלפיש, זה ממש מוכי. כן, אבל יש עוד מילה, עוד מילה לא עזית. אגואיסט. סוג של, כן, אתה מבין, אנחנו נורא אגואיסטים, סוג של כל אחד חושב לעצמו. אם יש כאלה יותר, יש כאלה פחות, אבל כל אחד חושב לטוב, לא. לא יודעת, לא... יש לי חברות, כן? נגיד שאני לא בטוחות, אני הולכת לארוחות ערב עם בנות אחרות וכאלה, אבל... לא... לא יודעת אם אנחנו נשמור על קשר, אם פתאום אחת תפרוש מטניס או... לא חברות נפש. מי המודל שלך מבחינת טניס? יש איזה... יש לי כל מיני, אתה יודע... לא יודעת... הרוח לחימה של סרינה, או כל מיני דברים כאלה, בנות שאני רוצה להגיע לרמות שלהם, אבל לא... לא מישה אחת שהיא המודל שלי או משהו. שאני רוצה להיות כמו. לא, ואת האמת... אני לא יודעת... זה שונה שאם אתה שחקן מתחיל ואתה אלף בעולם, אז כן, זה הגיוני שהם חמישהו כזה, אבל אני לא יודעת, שחקן שהוא למשל 150 או 200 בעולם יכול להיות לדבר כזה, כי אתה יכול לשחק נגיד לשחקנים האלה כל רגע. זאת אומרת, יכולת לייצר נגיד סרינה או נגיד שרפו, ואז כאילו זה לא הגיוני שאני... אני לא יודעת איך שחקנים יכולים להיות ככה, אם... אתה יודע. יש אבל, יש נגיד שחקנים שאולי אפילו קצת אוהדת, שאת עוקבת אחריהם, אנחנו צריכה במשחקים שלהם, אנשים שאני מכירה, דודי, שחר, אמיר, אתה יודע, שאכפת לי מהם, היום באמצע אמון שלי, כזה כל שני הצעתי למשחק של אמיר וזה, אבל אתה יודע, זה בגלל שאני מכירה אותם אישית ואני אוהבת אותם, וברור שאני רוצה שהם יצליחו. אבל לא הכי קרובי לא... באמצע הלילה לראות משחק של לא, ג'וקוביץ' או פדר. לא, ראיתי את הגמר הפעם, נשארתי רעד שתיים בלילה, ראיתי את הגמר, אבל כי זה היה נורא מותח. אז לא, אני לא הייתה בשתיים בלילה לראות משחק. אם אני אבקש ממך עכשיו לעצום את העיניים ולדמיין יוליה גלושקו בסוף שנת 2013, מה את רוצה לו? אני לא רוצה לדבר על מספרים, אני לא רוצה לדבר על דירוגים. אני לא אוהבת את זה, זה לא עושה לי טוב, ברור שחייב לשים איזשהם מטרות, ואתה יודע, אני רוצה לציין נגיד את השנה בסביבות אולי 130-120, כי אז יהיה לי יותר קל לשנה הבאה לסגלה לשחק את המוקדמות של כל התחרות אפילו הכי גדולות, מיאמי ואינדיאן וולס והכל. אוסטרליה. לא, אוסטרליה בכל מקרה אני אכנס, כי אוסטרליה זה לא... אתה נכנס עד 210 נגיד, אבל התחרות הגדולות, מיאמי, אינדיאן וולס, סינסינטי, שזה כבר לפני סוף, אבל זה כאילו צריך לבסוף ה-110 נגיד למדרון. את שואפת אולי לנסות להגיע לדירוג מספיק גבוה שיחסוך לך את המוקדמות באוסטרליה? ברור, כן, ברור, ברור ש... אבל אתה יודע, אז אני צריכה שם גם הגיוני וגם ברור ש... אתה יודע, אם אני טופ 20, טופ 120 באמצע המסע שלי, אני לא אעצור ואוקיי, בואו נלך הביתה עכשיו, אבל אני לא רוצה לחשוב על דירוגים יותר מדי, אני לא אוהבת את זה, אני רוצה לעשות את העבודה שלי בשקט, מה שעשיתי בקיץ, בעיקר שיהיה לי שקט כלכלי, שאני לא אצטרך להיות תלויה באף אחד, שעזרה שתבוא מאנשים זה יהיה בונוס ולא משהו שאני ממש אהיה חייבת בשביל לשחק. ומאחלת לעצמי בעיקר בריאות, אתה יודע, שאני אוכל לעשות מה שאני אוהבת באמת ואת מה שאני הכי טובה בו.
זהו. בסדר. אז נאחל לך שכל זה יתגשם. תודה. ושתהיה שנה טובה. תודה רבה, גם לך.